שלום רב, שמי ריי מאור, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך אנחנו מגלים ומזהים בעצם את הפחדים שמובילים אותנו בחיים. אז כן, לכולנו יש פחדים. אני לא מדבר איתכם על פחד גבהים, או פחד מיקבישים, או מג'וקים ודברים כאלה. אני מדבר על דברים יותר ברומו של עולם שמונעים איתנו להתפתח. לדוגמה, אחד מהפחדים המובילים, הייתי אומר, בעולם הזה, זה פחד משינוי. פחד משינוי זה גם פחד לעזוב בן אדם אהוב שכרגע איתו אנחנו במערכת יחסים, למרות שאנחנו יודעים שבתכלס זה נגמר מזמן. זה נגמר מזמן ואנחנו חווים פחד משינוי שזה גם פחד נטישה, פחד מלהיות לבד. פחד משינוי זה אומר, וואו, אבל אני כבר במקום מאוד מאוד מוכר לי כרגע, ואני לא מכיר משהו אחר, אני רק זוכר שאולי זה משהו שלא יהיה לי כיף לחזור לתוך ים האפשרויות שקיימות כרגע. זה יכול להיות אותו דבר שמפחיד אותנו בעצם לשנות את הקריירה שלנו. אותו דבר שמפחיד אותנו לעזוב ידידות מסוימת שאנחנו יודעים שכבר לא משרתת אותנו, או שלא מקבלים אותנו בדיוק כמו שאנחנו היהלום המושלם שמתפתח ואוהב את הכל. זאת אומרת, איך אנחנו מזהים את הפחדים? זה מתחיל בלשאול את עצמנו את השאלות הכי פשוטות שיש. מה עושה אותי מאושר? למה אני לא עושה את הדברים שעושים אותי מאושר על בסיס קבוע? איך אני מרגיש במערכת יחסים שלי, ולמה אני מרגיש ככה. ואז לאט לאט אני מבין כל מיני דברים על עצמי. הפחדים האלה הם פחדים שמגיעים עמוק עמוק מלמטה, והם נשלטים על ידי האגו. האגו והמיינד הם אלו שלא רוצים את השינוי. האגו משאיר אותנו תמיד באותו מקום. הוא אומר לנו, תקשיב, שינוי זה לא טוב בשבילי, אני כבר מכיר את המקום שבו אני נמצא כרגע, אל תזיז אותי מכאן. סבבה לי כאן. אז בסדר, אתה קצת מפחד, כל טוב. אבל איך אנחנו מתמודדים עם הפחד? אנחנו קודם כל הופכים להיות מודעים אליו. ואז אנחנו נכנסים בו. אנחנו עושים דווקא את הדבר שמפחיד אותנו, כדי להתגבר עליו, כדי להתפתח. הרי באנו לפה בסך הכל בשביל המשחק המדהים של האשליה הזאת, כדי להתפתח כמה שיותר מהר לחלק מהאנשים. חלק מהאנשים עושים את זה ממש ממש לאט. יש רשימה ממש ארוכה של כל מיני פחדים שאנחנו הולכים לחשוב עליהם. פחד גבהים ופחד מהכבישים זה באמת הדברים הפיזיים הרגילים. זה יותר עמוק. פחד מקהל. איפה בעבר שלנו בעצם פחדנו מקהל? פחד מאנשים. פחד היום, יש גם פחד חדש שנקרא פחד מלפספס דברים. שאתה כל הזמן חושב שוואו, לא הלכתי למסיבה הזאת והייתה זאתי במקביל והרגשתי כאילו שאני מפספס משהו. להבין שאנחנו חיים מתוך רציונל של פחדים כל הזמן. וזה המטרה להתגבר על הפחדים האלה. כדי להתפתח בסופו של דבר. אז פשוט תעברו. דבר דבר, תראו מה קל לי לעשות, מה קשה לי לעשות, למה זה קשה לי לעשות. האם זה משהו שאני מפחד ממנו באיזושהי צורה. ובאמת, בדרך כלל, זה יהיה פחד שנובע מפחד משינוי. אבל מה לעשות? אנחנו אנשים שכל הזמן משתנים. לדוגמה, מערכת יחסים זה משהו שיכול לשרת אותנו וללמד אותנו בנקודה מסוימת, ואז אנשים לפעמים מתפצלים. ואני לא מדבר רק על מערכת יחסים של אהבה. אני מדבר על חברות, אני מדבר על קולגות, אני מדבר אפילו על משפחה. לפעמים אנחנו צריכים לשחרר קצת קשרים, כדי להבין שזה לא משרת אותנו יותר. ואז הפחד משינוי הופך להיות איזשהו אהבה לעצמי, איזושהי מתנה לעצמי, שאני נותן לעצמי, ואני רואה שבסופו של דבר עשיתי את הדבר הנכון. פשוט פחדתי. וכשפחד אחד נעלם, פתאום אנחנו מגלים שעוד פחד צץ. ואז אנחנו מעלימים גם אותו, מעלימים גם אותו, עד שיום אחד אנחנו מסתכלים על הצלחת הפחדים שלנו ואנחנו מבינים שוואלה, אין לי כבר יותר מדי דברים שאני צריך להתמודד איתם. אני חי את חיי כמו שאני רוצה לחיות, אני במקום שבו מקבלים אותי ואני מקבל את עצמי ולכן אני פחות שופט ויותר אוהב, ובשמחתי, אין לי כבר פחד. אז חברים, מאוד חשוב להתמודד עם הפחדים שלנו. תעשו רשימה, תשבו עם חבר לפעמים, תעשו רשימה אחד עם השני. ממה אני בעצם מפחד בחיים האלה. ולהגיע לזה, זה להגיע לזה דרך הדברים שאני מאוד נהנה לעשות, ולמה אני מונע מעצמי. לדוגמה, במדינת ישראל יש לנו סוג של דיכוי. הדיכוי הזה, חלק ממנו, הוא דיכוי כלכלי. הפחד מלא לסגור את החודש. הפחד מלא להרוויח מספיק. הפחד מלא להיות מסוגל להביא כסף ואוכל למשפחה שלי בבית. והפחד הזה גורם לנו לא לרצות לעבוד, או לא לרצות להתפטר ממקום עבודה שאנחנו לא באמת נהנים ממנו, או לא לעשות את מה שאנחנו באמת רוצים לעשות. וזה רק אחד מהרבה פחדים, וזה פחד שהוא יותר חברתי. הפחד מלא להספיק, הפחד מלא להגיע למקום שאני אמור להגיע אליו בזמן שאני אמור להגיע אליו. פשוט תשבו, תעשו את הרשימה, תמפו את הפחדים שלכם, תראו מה הכי חשוב להתמודד איתו, ומה מונע ממכם להתפתח ולהצליח. כי תמיד זה יהיה איזשהו פחד. הפחד מכישלון,
אוקיי? פחד ממה יגידו עליי, מה יחשבו עליי. הפחד מאיך יסתכלו עליי כשאני רוקד. כל הדברים האלה הם רק פחדים שמחזיקים אותנו אחורה. וכשאנחנו משחררים אותם, אנחנו באמת יכולים לעוף. אז שמי ריימור, תודה רבה שצפיתם, מוזמנים לעיין בערוץ היוטיוב שלי. יש לי המון טיפים של התפתחות אישית ורוחנית. שיהיה לכולם יום טוב.